מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד, כן בשעה טובה ומוצלחת, אנחנו מתחילים ללמוד את סדרת המאמרים מתוך הספרים שנקראים ספרי המאמרים שיצאו עכשיו לאחרונה, ואנחנו מתחילים עם שבת פרשת משפטים, פרשת שקלים, מברכים החודש אדר, תשי"ב, מאמר לא תהיה משקלה והכרה בארצך את מספר ימיך אמר. פסוק מתוך ספר שמות, פרשת משפטים, פרק כ"ף ד', פרק כ"ף ג', פסוק כ"ו. לא תהיה משקלה והכרה בארצך את מספר ימיך המלא. הנה בתיבות לא יהיה, יש בזה בית פירושים, לשון ציווי ולשון הבטחה. אנחנו רואים שהציוויים בתורה הם מופיעים בסגנון שיש בו גם משמעות של הוראה, אסור לעשות כך וכך, וגם לשון הבטחה שאכן כך זה יהיה. למשל, לא כתוב אל תגנוב, שאז היה בזה רק משמעות של לא לגנוב, אלא כתוב לא תגנוב, שיש בזה משמעות גם לשון עתידית, אכן כך זה יהיה, אתה לא תגנוב, לא תרצח, וכן הלאה. גם כאן לא תהיה משקלה והכרה בארצך, זה גם לשון ציווי, שאסור שיהיה דבר כזה, וגם לשון הבטחה שאכן כך יהיה המצב, לא יהיה שכול ולא יהיה הכרה בארצך. כמו כן במה שאומר לא תהיה משקלה והכרה, שיש בזה בית פירושים, לשון ציווי, שזה פלא עבורנו, מה אפשר לצוות? מה זה שכול? שכול זה מישהו שנפטר, הבן שלו, אח. אז בעיקר זה הבן. אז הוא אומר יש בזה לשון ציווי, וזה כאן הפלא, מה אפשר לצוות על אדם שלא יהיה הכרה ולא תהיה משקלה, לא יהיה שכול? זה לא בבחירתו של האדם לכאורה, מה יש כאן ציווי? אבל ככה זה המשמעות, שיש בזה בית פירושים, לשון ציווי, דאסור שיהיה, אסתור נזיין קין, אסור שזה יהיה, ביידיש, משקלה והכרה, לשון שכול והכרות, אבל יש בזה גם משמעות של הבטחה, שאכן כך זה יהיה, לא תהיה בארצך, דבר כזה, שלא יהיה אסבד נזיין קין. איפה? כן, זה בגלל שלא קמו בזמן, לא באו לשם ישמור, לשיעור. ברגע שהיה איזושהי בעיה, אז זאת הייתה התוצאה. למשל, בזמן שלמה המלך, שכולם קמו 8:30 לשיעור, אז לא היה מלחמות, לא היו מחלות, היה שפע אדיר של כסף, עד כדי כך שלא היה מקום בבית הגנזים של שלמה המלך לעצור באלף את הכסף, כסף, זה עוד סיפור, אז הוא יצק את כל הכסף בתור גושים ענקיים, ושם אותם בחוצות ירושלים בתור פסלים לקישוט. ואף אחד לא לקח, לא היה חסר, היה שפע אדיר. אנחנו לוקחים כסף לגניזה. כשאנחנו לוקחים את העלונים. אז עכשיו תבינים, זה היה כאשר בדקו מדן ועד באר שבע לא מצאו תינוק ותינוקת שלא היו בקיאים בהלכות יחי. סליחה, בהלכות... אז דן ועד באר שבע זה גדול, זה הרבה. מקצה לקצה. ובמילא, אז במצב כזה, אז התוצאה הבלתי נמנעת זה שהפן הרוחני הוא טוב, אז גם הפן הגשמי הוא טוב. כי בישראל זה התליה. אז אם כן, אז אומר, יש בזה גם משמעות של ציווי, זה פלא, הוא יסביר את זה בהמשך, וגם לשון הבטחה, שזה יותר מובן לנו, שאכן הקדוש מבטיח לנו שהכל יהיה על מי מנוחות בשיא השלמות, לא יהיה שכול ולא יהיה עקרות. וזה קיים על מה שכתוב לפני זה. מה כתוב הפסוק לפניכם? ועבדתם את השם לוקחם וברך את לחמך ואת מימך ועשירות עם מחלה מקרבך. ועבדתם שהווה לוקחם וברך את לחמך ואת מימך ועשירות עם מחלה מקרבך. הנה אומר את זה, אחר כך לא תהיה בהמשך לברכות האלה, אז אומר, ואכן התוצאה שהיא גם שלא תהיה משקלה וגומר. ובכללות יש לנו כאן הוא הבטחה על גימיל עניינים. בני חי מזוני רביכי. אנחנו רגילים תמיד לסכם את כל צורכי האדם, בבנים, בבריאות ובפרנסה. בנה זה בנים, חיה זה בריאות, מזונה זה פרנסה, ברווח. דברך את לחמך ואת ממך הוא הבטחה על מזון רביכם. שברך את האחם, שגם קודם כל לא יחסר, וגם שתשרה ברכה. וכאשר שורה ברכה אז אוכל מעט ומתברך במעב. אז אדם לא צריך סתם לאכול אלא מבסוט מה שיש וזהו. עשירות עם האכלה מקרבך את מספר ימיך המלא, הוא הבטחה על חי, על הבריאות, שהחיים יהיו תקינים, שבריאות תהיה תקינה. לא תהיה משקלה והכרה בארצך, זה הפסוק שבו התחיל,
הוא עניין של בני, זה שלמות המציאות של בנים, שלא יהיה עקרות, אז יהיה ילדים, ואחרי שיש ילדים צריך להבטיח שהם לא ייפטרו אחד שלום, ואז יש לך שלום. ברוך אתה, אדוני אלוהים ומלך העולם, בורא מנמת המון. אמן. כמובן קודם בישון רבים, בעבדתם את השיר, אחר כך עובד משונתי. אוקיי, נראה אם נדבר על זה. בכל אחד מהם הוא מוסיף ברכה שיהיה בהצלחה ובריבוי בהפלגה יותר. וזה אומרו, הוא ברך את לחמך. כלומר, בנושא של מזון של פרנסה, זה לא רק שיהיה, אלא יהיה באופן מבורך. בבקשה, שב, כאן זה כל אלה שמאחרים. את לחמך ואת לממך הוא עניין מזון רביך. עניין זה הוא מוסיף בזה תיבת, הוא ברך גם כן. התיבת וברך, דיינו שיהיה בהפלגה ביותר. יש מצב שזה יהיה לך כפי שאתה צריך, יש מה שנקרא עשירות. אז עשירות זה מצב שהפלגה ביותר. ברוך אתה, אדוני אלוהים ומלך העולם, כשהכל נהיה בדברו. וכמו כן בעניין דחי, בעניין של הבריאות, עניין של החיים, והסירות עם מחלה מקרבך, אז הוא אומר, לא סתם, אלא את מספר ימיך המלא. שהקדוש הוא נותן לאדם את בדיוק את הנולד ונפטר באותו יום, כמו משה רבנו. נולד ונפטר באותו יום. זה מה שהקדוש הוא נכון לציין. אז גם כשזה לא מתיישם באחד אל אחד, אז הרבי מסביר שהצדיקים ממלאים את הפער במשימות רוחניות. גם אנחנו, עכשיו, אצלנו בכלל, זה אין פטירה ואין הסתלקות, עכשיו זה חיים נצחיים, חבל על הזמן. כמו כן בהעניין דבני, לא תהיה משקלה והכרה בארציך. הוא מוסיף, אשר לא רק שלא תהיה הכרה, כי גם שלא תהיה משקלה. הנה, יעקב אבינו, אף שהיה זקן, מכל מקום, כשחשב שחסר אחד מבניו, שהוא חשב שיוסף איננו, אמר, כאשר שקולתי, שקולתי. זאת אומרת, לא היה עניין של עקרות, אבל היה עניין של שכול. מה זה מילה הזאת? זה לבן אדם אין יחד שלום בין. אוקיי, מה זה מילה שאני לא יודע? מה היא באה לומר? הפסיד, הוא שכל. לא, אני לא חייב. הפסיד בעבר שהיה לו, היה לו בן, והוא הפסיד אותו. פירוש המילה שקלתי זה משמעות. ועל זה הוא אומר, לא תהיה משקלה, דהיינו שיהיה ברכה בעניין דבני, והוא אשר לא תהיה משקלה, דהיינו שיהיו באריכות ימים בדרך הראוי להיות. אז אם כן, הפסוק כאן מבטא ברכה מאוד גדולה, לא רק שיהיה את כל שלושת הדברים, שזה בני חיים זונה, אלא יהיה גם בעוד פעם של רוויחה, וזה נרמז במילה, קודם כל הוא ברך את לחמך, שלא רק שיהיה לך, אלא יהיה כאן מבורך. לאחר מכן, להסירות עם מחלה מקרבך, זה לא רק זה, אלא את מספר ימיך המלא. ולא תהיה משקלה והכרה, זה... סליחה, מספר ימיך המלא זה בקשר לעניין של משקלה. אבל לפני כן, והסירות עם מחלה מקרבך, ועל זמן, איך הוא ביאר כאן את הברכה שבה המיוחדת שיש בדבר הזה? גם כן, מספר ימיך המלא, כן, כן. אז אם כן, רואים שיש כאן הבטחה מאוד גדולה, זה לא רק שיש כאן הבטחה טובה, אלא יש כאן הבטחה מאוד מאוד גדולה לשלושת הדברים האלה. בני חיים זון הרוויח. והנה כללות העניינים דה בני חיים זון הרוויח, תלוי במה שכתוב לפני זה, ועבדתם את השם לוקחים. היינו שהוא תנאי בדבר. מה כתוב לפניכם בפסוק, ועבדתם את השם אלוקיכם, ואז הוא ברך את לחמך ואת מספר ימיך המלא וכו' וכו'. כאשר יהיה ועבדתם את השם הווי אלוקיכם, הנה אז הוא ברך וגומר. רגע, רגע, מה אתה אומר שזה תנאי? והרי אמור הזל, אף שאמור הזל, בני חיים זונה, לאו בזכות טלי מילתא, אלא במזלא טלי מילתא. הרי אנחנו רואים שישנם צדיקים, צדיקים גמורים, ומצבם הכלכלי קשה מאוד. רבי יהושע, בזמנו של רבן גמליאל, אחרי שהוריד את רבן גמליאל מנשואתו, הלך לפייס אותו. אז בא אליו הביתה וראה שהיה פחמי, עושה פחמים. אמר לו רבן גמליאל, מכותלי ביתך ניכר שפחמי אתה. אז אני רואה שאתה במצב כזה. אז הכל פיח, מה זה? אז הוא אמר לה, אוי לספינה שאתה קברניטה, שאינך יודע בצרתם של תלמידי חכמים. אתה גבוה מדי, אתה לא יודע מה מתרחש למטה.
הוא עסוק בעניינים שלו כנשיא, ולא נתן דעתו לראות בצרתם של ה... אז מה אתה רואה מכאן? שרבי יהושע שהיה צדיק כזה גדול, אז הוא היה בעוני כזה, ובתנאים כאלה קשים. הלל הזקן היה מרוויח שם איזה סכום קטן, בחטיבת עצים, היה חוטב עצים. הלל הזקן. כן. ומצד שני מצאנו חכמי ישראל, מגדולי ישראל, שהיו, היה להם השירות בלתי רגילה. רבי טרפון היה שיר של עיירות. אז באמת למה אתה רואה מכאן? שזה לא קשור לעניין של זכויות, אלא זה עניין של החלטה אלוקית, מזלא תליא מילתא, לא במזל שאנחנו מבינים, אבל בכל אופן זה מה שהוא אומר. דמזלא הוא מדרגה כזאת שאין עניין הזכות נוגע שם, לכן זה לא קשור למספר הזכויות. מכל מקום, הוא תלוי גם כן בעניין העבודה דווקא. זאת אומרת, אף על פי שבאמת נכון, ששלושת הדברים האלה לא תלויים בזכויות, אלא זה תלוי במזל, ואף על פי כן זה קשור כן לעניין העבודה. וצריך להבין כללות עניין העבודה. דהילה למטה מובן עניין עבודת העבד לאדונו. במושגים של בני אדם, בפרט בתקופה שהיה עניין של עבד, שהיום אין לנו את התופעה הזאת, אז לפעמים קצת קשה לנו, למרות שמשמיים נתבטלה תופעת העבדות, כיוון שאין צורך כבר כדי להמחיש את בני ישראל מה זה עבודה רצינית, אז לכן אין צורך כבר בעניין של העבדות, ואז התבטל כל אוהל הדוטום וכל ה... קונטקינטה. כן, אז... מדוע? כיוון שממתי שהתחילה החסידות להתגלות בעולם, וחסידות מתגלית מתי? במקביל להקמת ארצות הברית, קצת לפני כן. עדים תרופה למכה. מה, החסידות זה... כן, הדמור הזה כן, זה מקביל למיפויה של ארצות הברית. אז הכל פנים, זה מקביל פחות או יותר להקמתה של ארצות הברית, לא גילויה של אמריקה. זה אומר לנו שאז התחילה מלחמה בין, אחר מכן, בין הצפון לדרום, על רקע כן עבדים, לא עבדים. ולמה לא צריך את זה? בגלל שחסידות גילתה את הדרך להגיע לכזאת דרגות גבוהות בעבודת השם, בלי ההמחשה של עבד. כבר דיברה יותר על הצד של בן. בלי חסידות, הטופ היה עבד. עם חסידות התעלינו לדרגת בן. צד אחד הוא אומר שמזל התעלינו, צד שני ידוע שישראל מעל המזל. המזל ישראל. שישראל. ישראל מעל המזל. אבל יש להם מזל שהוא מעל ה... אין מזל הזה. זה העין הוא המזל. יש לישראל כן מזל, אבל המזל שהוא בא מעצם הנשמה. עצם הנשמה נקרא מזל, ונוזלים מן לבנון. טוב, נראה את זה לפני. אז הוא אומר, כל פנים ללמטה, מובן גם כן עניין עבודת האדם, העבד לאדונו, ואף שהוא אדון, ואדון באמת, בכל מקום הרי יש גם מה שחסר לאדון. אבל זהו עניין עבודת העבד. כן, בעולמנו זה הגשמי, האדון חסר לו איזה דברים מסוימים, שרק העבד יכול להביא לו זה. אם זה באופן רגעי משהו יכול להביא לו, תביא לבקשה כוס קפה, או שלפעמים גם חסר לו, חסר לו בכוח, חסר לו, יש כל מיני דברים שלאדון אין את זה, דווקא לעבד יש כן. כאשר העבד עובד את אדונו למלות מחסורו או להשלים את רצונו, נהיה על ידי עבודתו ישלמות לאדון. ומה לנו דוגמה ששלמות של כל עם ישראל הגיעה על ידי העבד, על ידי אליעזר, עבד אברהם. עבד אברהם אנוכי, שהוא זה שהביא ליצחק את השידור. אז זה כביכול, אברהם לא יכול היה, והיה צריך לסדר את זה דרך השליח, דרך אליעזר. אז הוא אומר, במייל יש לימוד גם לעבד העובד, כי הוא זכה להשלים את רצון האדון, ולהביא לידי שלמות לאדון, זה מוסיף גם לעבד. אז הוא אומר, בסדר, זה בעולם הזה, משום שהאדון מוגבל. אבל למעלה, דאי הוא שלמות הדקולה, איך יש מציאות כזאת שאנחנו נקראים עבדים? מה זה עניין של עבודה בכלל, כשהתורת אמת מגדירה את זה כעבודה? עבודה זה דו צדדי, זה לא רק מצד העובד, אלא אם אני עובד, זאת אומרת, זה נדרש למי שציווה לעבודה הזאת. זה פלא גדול לומר שזה נדרש אצלו. הוא מגדיר את זה כלא איזה ריפוי בעיסוק. אם זה ריפוי בעיסוק, זאת אומרת, זה רק בשבילך. אבל הוא מגדיר את זה כעבודה.
אבל הבית מזמין עבודה, למה הוא מזמין עבודה? חסר לו. אז כביכול, כיוון שהוא שלמות הדקולה, אז זה עניין שחסר לו. אין הוא מובן מה שייך שם עניין העבודה. יותר לא מובן שאמרו חז"ל במדרש, וכי מה אכפת לי לקדוש ברוך הוא למי ששוחט מן הצוואר או מי ששוחט מן העורף? אלא לא ניתנו המצוות אלא לצרף בין תבריות. אומרים חז"ל שבאמת כל המצוות נועדו רק לזכך את הבריות, שדיינו בני ישראל. כי מצד הבורא, מה אכפת לו אם תשחט מכאן, תשחט מכאן? אלא על ידי זה שאתה עושה לא כפי רצונך, אלא אתה עושה כפי רצון העליון, אתה לומד לאפק את עצמך, לומד לקוף את יצריך, ואז במילא זה פועל בך זיכוך. האגו לומד קצת להיות קטן. אז הוא אומר, דמיזה מובן שכל עניין המצוות הוא רק בשביל לצרף בהם את הבריות, לזכך את הבריות. אבל אין זה שהעניין נוגע לו. אז אם כן, לכאורה לא מתאים בדיוק לומר עלינו את המשל של עבד שמבצע עבודה לאדונו. כי עבד שמבצע עבודה לאדונו, זה כן נוגע לאדון, זה חסר לאדון, הוא צריך את העניין הזה. כמו כן, מצאים כמה וכמה פסוקים שכללות עניין קיום המצוות, אין זה נוגע לו. ואז עוד יותר יהיה קשה למה מגדירים את זה כעבודת עבד לאדונו. תמיד היו עבדים זה ככה. התורה אומרת שהיו עבדים. כן, אבל... למה היום זה לא לפי התורה? זה שהתחלנו להסביר את זה, שפעם, כדי להמחיש, הרי כל העולם נברא בשביל ישראל. לא, לא, לא שמים את זה ככה, לא שמים את זה. למה היה תופעת העבדות? כי היה צריך להמחיש לבני ישראל עד כמה צריכים לעבוד את השם. לכן הם היו במצרים. שלא יהיה להם ספק כמה הם צריכים לעבוד את השם. במצרים, יהודי לא היה בעל הבית לעצמו. תקום עכשיו, תעשה, ומתי שהנוגס המצרי בא, זהו, אתה ידעת שאתה מכור כל כולך לנוגס המצרי. כמה וכמה יהודי צריך לדעת שהוא צריך להיות מכור לקדוש ברוך הוא, שייך לקדוש ברוך הוא, בכל המציאות שלו, במחשבה, דיבור, מעשה. שם כשהוא עבד, הוא סובל, הוא מקבל אפילו מכות בגלל שני, ופה זה לא ככה, פה אתה עבד לעבד מאהבה. אז כל שכן קל וחומר צריך להיות. לא, אז קודם כל צריך להיות הקבלת עול מתוך אימה ויראה, שידע שיש בעל הבית שיכול לתת לו שוט יותר גרוע מאשר השוט של המצרי. השוט של המצרי זה רק בעולם הזה, והשוט של הקדוש ברוך הוא זה יכול להיות גם כאן וגם שם. זה צריך להיות הרבה יותר אימתי. אבל, זה היה במשך דורות, אבל לאט לאט תופעת העבדות הלכה ונחלשה. עד שהיום במציאות שלנו, היום זה כל כך מושלל, זה מין התנגדות שחדרה כבר לאנושות, שלא מוכנים לעכל את זה. מה פתאום שהוא יהיה עבד שלך? מדברים על שכירות, על פועל שמזכיר את עצמו, אבל אז הסיבה הפנימית צריך לומר שהיא בגלל שאין צורך בעניין הזה, כי כבר שהחסידות כבר הגביה אותנו לא רק אם כבנים אם כעבדים. השלב הראשון של עבודת השם זה פרק מ"א בתניא, שכעבודת עבד לאדונו וכו'. זה ראשית העבודה בעיקר ושלושה, אבל לאחר מכן צריך להתעלות לדרגת בן. יש דרגות עוד יותר גבוהות של התבטלות אל הבורא. אבל חסידות לא שאלה, כלומר זה ואחרי זה. כן, אז לכן מספיק שאנחנו יודעים שהיה פעם, אין צורך. אין צורך בחוויה המוחשית והיום. אתה יודע שהיה פעם דבר כזה. משה רבנו כתוב בימינו מהשם משה עבדו, בגלל שם העניין של העבד. אז אוקיי, אז זה... מה זה נצחי, זה רק אז. הידיעה היא נצחית שיש דבר כזה שנקרא עבד. אבל אתה לא צריך את זה במציאות. עובדתית היום, וגם העבדים שיהיו לנו לעתיד לבוא קרוב ממש, יותר מיד ממש, ויהיו מלאכים אומנייך ושרותיהם מניקותייך, ועמדו זרים וראו צונכם, זה יהיה עבדות מתוך הכרת מעלת עם ישראל, מתוך רצון שלהם שהם בטלים לחלוטין עלינו. זה לא שאנחנו צריך לקחת כל אחד ולהגיד לו בוא הנה את... משה עבדו זה לעבוד את השם. משה עבדו. כמו כן מצינו כמה וכמה פסוקים שכללו את עניין קיום המצוות, אין זה נוגע לו, כמו שכתוב, אם חטאת ביום, מה תפעל בו ורבו פשעיך, מה תעשה לו, מה באמת אתה חושב שבאמת אם עשית איזו פעולה לא נכונה אז באמת פגמת בו,
הוא כל כך מעל הדברים האלה, שלכאורה זה לא עוזר שום דבר, לא... אם צדקת מה תיתן לו, הרי שאין זה נוגע למעלה. כן, אינו מובן, מה עניין העבודה שאומר, ועבדתם את השם אלוקיכם. והתורה מגדירה את זה כעבודה, אז זה הגדרה אמיתית. ובמילא צריך להבין איזה כאן עבודה אנחנו מבצעים בשבילו, לא מצידנו. מצידנו שזה מועיל לנו זה ברור, אבל מצידו, אבל הבית רוצה עבודה, זה בגלל שזה כבכל הוא צריך את זה. בכל אופן אינו מובן, מה שמצינו סתירות בדבר הזל, די לפעמים איתה מה אכפת לי, שבאמת הוא בדרגה כזאת, שזה לא משנה למה שאתה עושה, ולפעמים איתה לפסוק, ואתה יגדל נא כוח עדני. ועל די קיום התורה מצוות נעשה הגדלה בשם עדני, בשם עדנות. כמו כן מצינו שיהיה על ידי היעדר העבודה, נעשה היעדר כביכול למעלה. ידית המדברש על הפסוק, צור ילדך תשי, רואים חזל, תשי זה מלשון תשוט כוח, שבזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום, היינו היעדר קיום תורה מצוות, כביכול מתישים כוח של מעלה. שהעבודה של למטה כן נוגע לקדוש ברוך הוא. אז איך להבין לזה? זה נוגע לקדוש ברוך הוא, זה חשוב לו, זה מאוד מפריע לו אם אין, מאוד שמח כשיש, או שהוא למעלה למעלה מזה. הנה מבואר על זה בחסידות, שזה תלוי באיזה דרגה שמדברים. ישנה בחינה באלוקות, שבאמת כל עבודת האדם היא מאוד מאוד נוגעת, מאוד מאוד נדרשת, ומאוד יש התייחסות, עשה לא עשה, עשה לא עשה. אבל יש בחינה באלוקות שהוא כל כך מעל, מעל העולמות, כולי קמה כלא חשיב, שזה לא תופס מקום. ואז יש את הבחינה, לא הבחינה, אז יש את העניין של עצמות, שמה זה נוגע או לא נוגע? לא, לא נוגע. לא יכול לישון, שמישהו מתפטר. לעצמות, זה נוגע או לא נוגע? נוגע. איך נוגע? הכי נוגע. זה לבחינה מסוימת. הבנתי בדיוק הפוך. יש בחינה שזה מאוד נוגע. הבנתי שדווקא לבחינה מסוימת, אז עשית, לא עשית. זה נוגע. יש בחינה יותר גבוהה, הוא למעלה מזה. כן. אבל יש, לא הבחינה, אלא יש עצמות. עצמות זה נוגע, חבל אחר. זה לא כמו זה. כאן זה נוגע לו בתור דרגה. כאן זה נוגע לו בעצם. תורה בה. מה זה נוגע? דרגה ועצם. מה ההבדל בין דרגה לעצם? מה שאני מפיץ את הגאולת של הרבי? רק שנייה אחת. הנה מבואר זה בחסידות. שזה תלוי באיזה דרגה מדברים. הנה במדרגת אדון יחיד שורש שורשים. תכף נסביר מה זה. במדרגת דרגת יחיד, אדון יחיד שורש השורשים, זה ביטוי מתוך עבודת הקודש, ספר עבודת הקודש, ספר קבלה או השלה הקדוש. שהוא למעלה מסדר ההשתלשלות, בדרך כלל סדר ההשתלשלות זה ארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. זה נקרא סדר השתלשלות. לפעמים קוראים לבריאה, יצירה, עשייה, סדר השתלשלות, והאצילות הוא למעלה מזה, אבל בדרך כלל הארבעה זה סדר השתלשלות. זה מקביל לארבע אותיות שם הוויה, י' כ' ו'. מה זה עבודת הקודש מקטן? רבי אבן גבאי, כמה שאני לא טועה. אז אז הוא אומר שבמדרגת אדון יחיד שורש שורשים, שהוא למעלה משתלשלות, אם שם אין נוגע עבודה של מטה, כי הוא כל כך גבוה שעליו נאמר, אם צדקת מה תיתן לו, אם חטאת מה תפעל בו, או הרבה פשעיך מה תעשה לו, אתה חושב שאתה עשית לו משהו, הקדוש מאוד נפגע ממך בזה שאתה חיללת שבת. אז הוא אומר, בדרגה הזאת באמת אין נוגע עבודה של מטה, אבל בבחינה שצריך לייחד שם הראש והסוף שבה, שם נוגע עניין העבודה. בדרגה שיש ראש וסוף, וצריך לייחד בין הראש והסוף, שם כן נוגע העניין הזה של עבודת האדם. הוא כמובן בעבודת הקודש, זה בסדר ההשתלשלות, בסדר ההשתלשלות, מהצילות ומטה, בוא ניקח את הצילות עצמו, מחוכמה עד מלכות, אז שם מאוד נוגע עבודת הנבראים, ולכן אנחנו אומרים שאנחנו מניחים תפילין, אנחנו ממשיכים ממוחין של אבא או ממוחין של אמא, תפילי רש"י ממשיך ממוחים של אימא, שזה בינה, מוחים של רבנו תם, ממשיך מחוכמה.
כשאתה מניח תפילין, הקדוש הוא כביכול מניח תפילין, דיינו ממשיך מוכין לזער אנפין, את הצפים בתלית, אז יש גם כן את המשכת אור, אור סוף למעלה, אז יש עניין של נוגע גם למעלה. אבל, וזה בסדר ההשתלשלות נוגע עניין העבודה, ואילו למעלה מסדר ההשתלשלות לא נוגע. די ראשית, ההשתלשלות הוא מתחיל מחוכמה, שחוכמה היא ראשית, כך לשון הפסוק, ראשית חוכמה. חוכמה היא הראשונה שבין עשר הספירות, ולכן היא ראשית עניין של העבודה, ולכן שם זה נוגע, שם נוגע עניין העבודה. כמו כן, גם בקטר יש בחינה ששם זה נוגע, ויש בחינה שזה לא נוגע. כמו שחילקנו באופן כללי בין סדר השתלשלות ללמעלה מסדר השתלשלות, שאמרנו שבסדר השתלשלות נוגע העבודה, ולמעלה מסדר השתלשלות לא נוגע, זאת אומרת, גם בקטר עצמו יש שתי בחינות, שהם במונחים, זה נראה כאילו קרוב אחד לשני, זה בחינה חיצוניות קטר וזה פנימיות קטר. כאשר הפער בין חיצוניות לפנימיות הוא אדיר ובאין ארוך, זה נקרא עריך אנפין וזה נקרא עתיק יומין מלשון נעתק ומובדל ממנו, זה בכלל משהו אחר לגמרי. אז כל פנים בקטר יש בית בחינות, עריך ועתיק, בבחינת עריך שבה שם נוגע. והנה בקטר יש בית בחינות, בחינת עתיק ועריך. בבחינת עריך שהוא ראש הנאצלים, שורש הנאצלים, שם נוגע עניין העבודה. וכשם הקדוש הוא מאוד מתעניין, הגעת בזמן, לא הגעת בזמן. מה זה עתיק? זה המלכות שבכתר או משהו כזה? פנימיות כתר זה נקרא עתיק יומין. וזה מלשון נעתק, הוא הלך, הוא נעתק מכאן לשם. מה הוא כל כך מרוחק מהדרגה הזו שנקראת חיצוניות כתר או עריך אנפין, לכן רוצים לבטא שהוא כל כך נשגב מרומם מהבחינה הזאת, רואים שהוא נעתק ממנו. הוא נעתק מכאן. מה זה יומין? יומין זה אורות, יומין זה אורות. אז בבחינת עריך שהוא שורש הנאצלים, לשם נוגע עניין העבודה. הנה בכלים, יש הבחנה בין אורות לכלים, בכלים שם נוגע עניין עבודת הנבראים. עניין הכלים הוא עניין מציאות דזולת. האור מאוחד איתו יתברך. איו וחיו אחד, הקדוש ברוך הוא מאוחד עם האור. אמנם כתוב גם כן איו וגרמו אחד, שגם הוא והכלים הם גם כן דבר אחד, אבל זה ישנה הבחנה במידת האחדות בין הוא והכלים לבין הוא והאורות. כלים כבר עניינם כדי להמשיך את האור שיש לו בשייכות על הזולת. הכלי הוא מעלים ומסתיר במידה מסוימת, ועל ידי הפעולה הזאת שיש כלי, האור כבר הוא נמוך יותר, ובאיזשהו שלב הוא גם יוכל לרדת לעולם שלמטה. אבל כשישנה מציאות של רק של אורות, בכלל לא יכול להיות מציאות של למטה. ולכן העניין הכלים הוא עניין של מציאות לזולת. דכלים הם העלם האור. דיינו שיש מציאות של זולת. וכאשר מאיר האור, אז ישנו רק להמקור, ואין שום מציאות של הזולת. אני מדבר על כלי, הכלי הוא בן אדם שיכול לקלוט כמו שאין משהו יורד למטה. אז האור וכלי זה מושגים שהם נמצאים בכל אור. כלי שיוכל לקלוט מה שבורא העולם מוריד. אם הוא לא כלי, זה עוד היבט למושג כלי. כאן הוא לא מדבר על ההיבט הזה, הוא מדבר על זה שהאורות של עולם האצילות הם אורות יותר מדי גבוהים כדי שאפשר יהיה לדבר על המשכיות, לכן הם צריכים להצטמצם או להתלבש בכלים. ועל ידי זה שהם מתלבשים בכלים, עכשיו מה שבוקע את הכלי זה כבר משהו אחר, כי זה אור שעבר כלי. כמו בגשמיות, אם אני שם כוס שהיא בצבע ירוק, אני שם מים לבנים פשוטים, מה אתה תראה? אתה תראה כבר כאילו אור ירוק או מים ירוקים. כיוון שזה עובר את הדופן, שהוא מקבל את הצבע של הדופן. אז האור שיוצא דרך הכלי זה כבר אור מסוג אחר. וזה נדרש בעולמות העליונים, משום שהאור שנמצא בעולם הצילות הוא אור כל כך גבוה, זה שם הוויה בטהרתו, אי אפשר איתו, חייב להיות על שם הוויה כיסוי הלם, כי שמש הוא מגן הווי אלוקים, כמו שלשמש יש מגן שלא נותן לכל עוצמת השמש להגיע אלינו, כי זה חזק מדי, כך השם הוויה חייב שיהיה לו מגן. עד זמן הגאולה,
שעתיד הקדוש ברוך הוא להוציא חמה מן הארתיקה, להוציא את גילוי שם הוויה מהנרתיק שלו, שזה שם אלוקים, עד אז חייב להיות על כל שם הוויה שם אלוקים. הוא הכפפה שלו, הוא, הוא האור האותה אותו. אותה אור כסלמה. יש אור שהוא אותה על אור אחר, והאור הזה נקרא כיסוי ולבוש. זה הכלי. גם כשאנחנו מדברים על כלים של עולם הצילות, אין הכוונה חזה שלום איזושהי מציאות גשמית, אלא זה מציאות של אור, אבל זה אור בדרגה נמוכה יותר, לכן הוא נחשב כלי. כמו שרב מלמד לתלמידיו, אז הוא רוצה ללמד להם רעיון, והוא נותן לזה הסבר. ההסבר הוא מילים מתוך עולמו של התלמיד, זה מילים נמוכות יותר, אבל זה עדיין מילים של קודש. אז זה הכלים. אז הוא אומר, ברגע שיש כלים, זה יש כמציאות של הזולה. דכלים הם עניינם, העלם האור. אומנם זה בשביל שיהיה הגילוי, אבל אופי פעולתם זה על ידי זה שמעלימים. כמו למשל, האותיות. האותיות הן בעצם מהוות העלם והסתר על העניין. איך אתה יוצר, איך אתה כותב? יש קלף לבן, אתה מתחיל להשחיר אותו, לשים עליו שחור מכאן, שחור מכאן, שחור מכאן, אני מכסה את הלבן, ודווקא אז מתגלה את האות א'. כלומר, פעולת הגילוי בכתיבה היא על ידי כיסוי. זה עניינם של האותיות, ועל דרך זה עניינם של הכלים, שהם מעלימים ומסתירים, אבל דווקא על ידי זה הם מאפשרים לאור לבקוע ולהגיע אלינו. לכן, לעתיד לבוא, ילמדו את הלבן שנמצא בקלף שבספר תורה. כי הלבן הוא האור, אבל הוא גבוה מכדי שנלמד אותו עד זמן הגאולה, ולכן אנחנו לומדים את השחור שבספר תורה, האותיות, השחורות. אבל לעתיד לבוא אנחנו נהיה בדרגה כזאת שהווי הוא אלוקים, האותיות זה אלוקים והלבן זה שם הווי. לעתיד לבוא הווי הוא אלוקים, אפשר יהיה ללמוד את ה, לראות את הלבן, נקלוט את הלבן בפני עצמו. אז הוא אומר, אז הכלים הם מעלם אור שהוא מציאות הזולת. וכאשר מאיר האור, אז ישנו רק למקור, ואין שום מציאות זולת, אבל כלים שהם מעלם אור, הם מציאות זולת. ובריבוי השתלשלות נהווה מהם בחינת נבראים. אחרי שזה יורד, כלים דה כלים דה כלים דה כלים דה כלים בעולם האצילות, אחת ישנו באמת מחיצה רצינית שבין אצילות לבריאה, והכל פנים רק אחרי זה יכול להיות נבראים בעולם הבריאה. ולהיות שהכלים הם עניין של זולה, וסוף סוף על די ריבוי שטל שנעשה מהם מבחינת נבראים, לכן ביחס לאורות הנקראים כלים, לכן בבחינת הכלים נוגע שם עניין עבודת הנבראים. עבודת הנבראים, הנבראים שנוצרו על ידי כלים, נוגע שם עבודת הנבראים. מה אתה צריך? אז כן, לכן בבחינת הכלים נוגע שם בעבודת הנבראים. והיינו שעל ידי היעדר העבודה נעשה פגם בכלים. אם אדם לא הניח תפילין, אז חסר בכלים. אדם חס ושלום אכל חמץ בפסח, אז נעשה פגם בכלים. אמנם גם בהאור, הנה גם בו נוגע עניין העבודה. אומר באיזשהו מקום, גם לאור, דרגת האור, גם שם נוגע עבודת הנבראים, שזה העבודה שלנו, ועל ידי היעדר העבודה, מסתלק האור מהכלי. אמנם הוא לא פוגם באור, אבל התוצאה היא שהאור מסתלק, אז האור לא משמש את יהודו. דאף שבאור אין בו פגם, אבל מקום מקום על ידי הפגם הכלי, מסתלק האור מהכלי, כמו בגשמיות. ברגע שחוררת את הכלי, אז התוכן שבו כבר לא יכול להיות. אז אם זה משהו שכשהבקבוק אטום, אז החומר נשאר בו ולא מתנדף, אז הוא נשאר. הכלי נהיה מחורר, אז הוא מתנדף. או שנשפח לצדדים, או שנשפח למטה. אבל אם הכלי פגום, האור לא יכול להיות שם. אם אני מתפלל, אני מקבל אור, הוא אומר, תפלל, הוא הולך האור. תלוי. אני מבין זה ככה. תלוי, תלוי. וכאן אתה מגיע למה שציון אמר, המושג השני בכלי, שאדם צריך להיות כלי כדי שהאור יתקבל אצלו. אז באמת ככל שאדם עושה את עצמו כלי, אז בזמן התפילה זה מתלבש בו,
אז גם אחרי התפילה זה עדיין נשאר עד התפילה הבאה. הולך ונחלש, ועד שמגיע התפילה הבאה, עוד פעם נהיה. אז אומר, על ידי פגם הכלי מסתלק האור מהכלי, ויש בו עניין הסילוק, והיינו שזה מה שהאור מסתלק מהכלי, הרי זה נוגע באור. מדוע? בכוונת האור הוא שיהיה בכלים ויעיר בהם. האור מבין את העניין, ולכן הוא רוצה להיות בכלי כדי לפעול את הכוונה האלוקית. וכאשר מסתלק מהכלי, הנה אז אינו ממלא את תפקידו. הוא לא רוצה בעניין הזה, אבל לפעמים זה לא תלוי באור, מה שנקרא. וזהו שעניין העבודה באיזשהו מקום נוגע גם בהאור, לא רק בכלי. ועל ידי היעדר עבודה נעשה סילוק האור שמסתלק מהכלי. במילא לא נשלם הכוונה שבו. כמו שהקדוש ברוך הוא, באתי לגני, עיקר שכינה בתחתונים הייתה. לפני חטא האדם הראשון, עיקר גילוי השכינה היה בעולם הזה. אז העולם הזה היה בבחינת כלי כולו, והיה כאן גילוי שכינה. בפרט שהמילה שכינה זה מלשון שוכן ומתלבש. הגילוי האלוקי היה מלובש בעולם. התאים אור לכלי. עולם זך. האורות האלוקיים יכלו להתגלות. הגן עדן שנמצא היום בעולם היצירה, היה אז בגילוי בעולם הזה, באזור גיאוגרפי מסוים שאפשר לזהות אותו לפי מקום הנחלים, הפרט והחידקב וכו'. כך הרבי שלטון מלך משה אומר, שזה דבר שניתן לזהות אותו. אז במימד הגשמי היה כאן גילוי של אורות אלוקים אדירים. כיוון שאדם הראשון חטא, על ידי החטא נסתלקה השכינה מארץ לרקיע. זאת אומרת, הארץ כבר לא הייתה יכולה להיות כלי. נהיה פגם בכלי, וזה גרם לסילוק האור. נסתלקה השכינה. ואחר כך, על ידי החטאים שבאו אחרי זה, קין שהרג את הבל, ודור אנוש, דור עבודה זרה, ודור המבול, וכן, אבל ככה השכינה הסתלקה יותר ויותר ויותר. כל פעם פגמו בכלי הרוחני, טוב, זה היה כבר בעולם היצירה, אז זה פגם גם שמה, וזה עלה ועלה ועלה. הנה גם בהאור שלמעלה מהתלבשות בכלים, זה דיברנו שזה מפריע לאור, לאיזה אור שאמור היה להתלבש בכלים, לא רק אמור היה, אלא היה בכלי. וכיוון שהכלי חורר או הכלי שובש, אז האור הסתלק ממנו, אז אוקיי, אז זאת אומרת שהאורות שנמצאים בכלים, בהם זה נוגע גם כן עניין העבודה. אבל הוא אומר, לא רק זה, זה גם נוגע לאורות שלמעלה מהכלים. איך שזה בקטר. הנה גם האור שלמעלה מתלבשות בכלים, גם שם נוגע עניין העבודה. להיות, דהאור, גם טרם שמתלבש בכלים, הוא שורש על כל פנים להאור שמתלבש. כל דבר יש לו שורש. אין דבר שהוא מצד עצמו קיים. במילא גם לאורות של עולם האצילות יש להם שורש. מה השורש של האורות של עולם האצילות? בכתר. בכתר גופה מאיפה? מחיצוניות כתר. כי לעולם חיצוניות העליון הוא זה שיורד ונהיה הראשית של התחתון. אז מילא כל האורות של עולם האצילות מקבלים את העוצמה שלהם מאורות של כתר. וברגע שנהיה סילוק באור שהיה עד עכשיו בכלים, אז זה מפריע גם לשורש שלו. הוא לא יכול למלא את יהודו. לכן גם בו נוגע עניין העבודה. זהו גם כן שמה שבבחינת הכתר, לא רק בסדר השתל שלו, דיינו מחוכמה ומטה, נוגע עניין עבודת הנבראים, בכלים שבאצילות ובאורות שבאצילות, אלא גם בבחינת האריך, והיינו בבחינת האריך שזה גם בכתר. נוגע שם עניין העבודה של בני ישראל. להיות בבחינת אריך הוא שורש לנצלים. להיותו שורש לנצלים, שבהם, בנצלים, נוגע עניין העבודה כנל. לכן גם בו, באריך, נוגע שם עניין העבודה. באיזה בחינה לא נוגע עבודת הנבראים? שהוא למעלה, למעלה, מלמעלה, מהנבראים. היינו בחינת עתיק, שהוא בחינת אדון יחיד ושורש הראשיים. עליו מדבר לעבודת הקודש והשלה הקדוש את הביטוי הזה, אדון יחיד ושורש השורשים. שהוא למעלה מלהיות שורש לנאצלים. לכן לא כתוב שהוא שורש הנאצלים, כי זה אריך, הוא עתיק. הוא למעלה משורש השורשים. זה בדיוק הלשון, שורש השורשים, לא שורש הנאצלים. ובאמת, עתיק הוא גם נבדל מזה. היינו שאינו שורש גם לבחינת שורשים. מי זה שורשים? אריך. אז הוא למעלה מלהיות שורש לאריך.
הוא לא המקור המיידי של ארי, משום שהוא כל כך גבוה, עתיק יומי, פנימיות כתר, שהוא למעלה מלהיות מקור לאריך. למה שנאמר שורש ראשים, אין הכוונה שהוא שורש להם, שהרי עתיק הוא מלשון ויעתק, כל כך מרוחק ממנו. היינו שהוא מובדל גם מבחינת אריך. מה שהוא נקרא שורש ראשים הוא רק בשם המושאל. מה זה שם המושאל? למשל, דוגמה, אתה אומר רגע לשולחן. אתה אומר ראש העיפרון. ממתי לעיפרון יש ראש וממתי לשולחן יש רגל? אלא אתה לוקח את המושג הזה כשם שרגל האדם היא שונה לחלוטין מרגש ומרגש של שולחן, אין שום קשר. אבל בנושא אחד ויחיד יש קשר. זה נושא את כל הגוף וזה נושא את המבנה שעליו. אז אתה משאיל אותו. ככה גם כאן אתה לא, כיוון שהוא עניין כל כך נעלה והוא קודם לו בדרגה, גם שורש הוא קודם להמשכיות שלו, אז לכן אתה קורא לשורש ראשים, אבל למעלה מזה. שם בעתיק יומין אין לו נוגע עניין העבודה, ועל זה אומרים אם חטאת מה תפעל בו ורבו כשלכם את זה תעשה לו, אם צדקת מה תיתן לו. על עצמות עכשיו אנחנו מדברים, ויהי אדוננו רבינו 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 רבינ